אני גם כרגע לא רואה את המסך שלך, אני רק רואה את הקבוצה. כן, כן, זה בסדר, אני כרגע לא עשיתי שימוש. אני מקליטה את הכל. אני מקליטה את הכל, אז אני יכולה לראות את הסרט אצלי אחר כך. כן, גם הוא גם זמין ביוטיוב, אז ממש אין בעיה. אני יכולה לשלוח לכן אחר כך את הלינק אליו, בסדר? וגם את עם הטקסט, עם מה שגם חלקתי איתכן, אין שום בעיה. את ההתחלה של והוא האור. אז ככה, אבל אם נחזור רגע, ותכף אני גם רוצה שנחזור לרחל, תכף מרגע מאוחר יותר בביואור, לראות ככה שהיא תשתף אותנו במחשבות שלה, אבל כן הייתי רוצה אולי רק לשמוע גם אם יש שתיים, שלוש נשים אולי שהיו רוצות להגיד מה, איזה סוגים, איזה מרכיבים אנחנו עד כה יכולות לזהות, ומה זה עבור גולדברג, או מה המקום של הזיכרון בתוך השיבה הביתה. ואני גם מזכירה ש... ככה, השיבה זה גם רעיון עצמו שנכון שהוא מוטמע בתרבות היהודית ומבחינת הציונות של השיבה האולטימטיבית, כמובן השיבה לירושלים או השיבה לארץ ישראל, ופתאום גולדברג ב-1946 נותנת לנו שיבה אחרת, שזה בעצם שיבה לקובנה, נכון? וגם אז הבית בקובנה, האם הוא הבית התמידי, האם הוא הבית הראי, ואיזה סוגים של בית בעצם אנחנו מגלים דרך הכתיבה של גולדברג. אז אולי יש מישהי שרוצה להגיד, או איזושהי מחשבה שעולה? אני חושבת שבית מורכב גם מזיכרונות, גם מחוויות, גם משפה, ודווקא לי יש ניסיון, כי גדלתי בארץ, אחרי זה המשפחה שלי עברה ללונדון, והלכתי לבית ספר בלונדון 3 שנים, אז חזרתי לארץ, ואז אתה פה, ואתה עם ילדים, ופתאום יש לך נכדים, וזה, אני חושבת שכל חוויה מסוג מסוים, אפשר לבוא ולהגיד, שגורמת לך להיות במצב מסוים בבית. זאת אומרת שבית זה לא דווקא רק מקום אחד, או בניין אחד, או חוויה אחת, כי זה תהליך. זה תהליך של החיים בעצם, הבית. ואתה יכול לעבור מבית אחד לבית אחר, ולבית שלישי, ובית... ויכול להיות שבית זה גם חלק מתהליך ומפרקים שונים בחיים של בן האדם. אז תודה רבה, תודה רבה, יעל, כי זה באמת חלק ממה, וחלק ממה שבדיוק גולדברג פותחת בפנינו, זה באמת את האפשרות לחשוב על בית בתור משהו שהוא, שלאו דווקא בית אחד, אלא בתים ברבים. ודבר שהוא, ולחשוב מאיזה, מה מרכיב או מהם המרכיבים של הבית, וגם יותר מזה, האם באמת יש לנו אפשרות לבחור. ומה שעוד אני אוסיף דרך הדברים שנאמרו עכשיו, זה גם לשאול מה זה אומר לא להרגיש בבית. נכון? זאת אומרת, יש לנו גם ברקע את הדמות הזאת של היהודי הנודד. נכון? שכולנו מכירות, או דמותו של התלוש, שאולי כמו נגיד, שגם באותה תקופה נורא נכתבת הרבה ספרות שהיא ספרות של תלושים, כמו ברנר, אגנון במידה קצת שונה, אבל יש לנו ככה ספרות שלמה, אגנסין, הרבה אנשים שכותבים בתוך הז'אנר הזה של התלוש היהודי, בעיקר המזרח אירופי, אבל שכותב בעברית, שלא מוצא את עצמו, שעובר ממקום למקום, זו דמות שהיא גלגול של היהודי הנודד, שעוד מתחילה עוד הרבה קודם, ומהמקום של אדם כמו היינריך היינה, שהכריז שבעצם המקום, הבית האמיתי, זה הספרות ולא המקום. היינה ש... המיר את דתו, נכון? שגם באיזה מידה דת היא קשורה בזהות ובתחושת שייכות, ובאיזה אופנים השייכות הזאת מייצרת תחושה של בית. ומה שהייתי רוצה עכשיו, רגע לפני שנמשיך עם גולדברג, זה שנעשה רגע איזושהי עצירה, ושכל אחת, גם אני מזמינה אתכם ככה לקחת 2-3 דקות, וככה לכתוב לעצמכם, מה מתוך הדברים שכרגע עשינו או שדיברנו עליהם או שהם קשורים במרכיבים של הבית, אם זה בין אם זה דרך גולדברג ובין אם זה נשים שבעצם מה שמשותף פה לכולנו זה שאנחנו כולנו כאן בין עולמות של שפה ומקום, ובעיקר
בעיקר גם, שזה דבר צד אחד, ובעיקר גם מה זה בעצם המקום הזה של איפה הוא הבית, שפתאום כולנו, מעבר לתחושה של מה זה בית, מה זה עושה גם שאתה פתאום חייב להיות בבית, נכון? פתאום בקורונה, אנחנו פתאום כולנו בבית, והשאלה היא, אז איזה תחושה זה מייצר? עכשיו, אתם לא, זה משהו שהוא ממש ככה, בינכן לבינכן, זה לא משהו שתחלקו, אני אולי אבקש אחר כך רק לא לקרוא לנו, אלא אם מישהי תרצה לשתף קצת על התהליך, אבל גם ככה ממש שתיים, שלוש נשים. אבל בואו נעשה רגע, אני אקח ככה שתי דקות, וכל אחת אם יכולה לכתוב לעצמה איפה הבית היום עבורכן. בסדר, אז ממש ככה דקה שתיים.